זו הקומה, והיא ננעלת כאשר רק הדיירים יכולים להיכנס. מעלית נפתחת, וזו דלת הכניסה. כאן יש חלון פנורמי. הדירה נחלקת לשניים. הצד השמאלי זה סלון, פינת אוכל, מטבח ושתי מרפסות עם שירותי אורחים. אנחנו ניכנס לסלון. זה הסלון. כרגע גרים כאן דיירים, הדירה תהיה ריקה. מטבח, מזווה, פינת אוכל. אנחנו יוצאים למרפסת אחת שהיא נחשבת קטנה. גדול, כאן זה הנוף, הכיוון הזה הוא הנוף לים המלח. Okay. זה כיוון דרום מערב. מערב פה, זה הקטע הדרום מערבי. דרום מזרחי, סליחה. מזרח ודרום מזרחי. ואנחנו עם הנוף להר הצופים, שזה הקטע הנוף המערבי. מהסלון ישנה יציאה למרפסת שנייה. זו המרפסת השנייה. מרפסת די גדולה, עם בריזה מכיוון מערב. והמיקום הוא מרכזי, אבל הוא לא רועש, הוא קצת עורפי. זה הנוף לכיוון הר הצופים. הר הזיתים. אוקיי. זו המרפסת. קצת לפרספקטיבה. אם אנחנו יוצאים מהמעלית ופונים ימינה, זה החדרי שינה. כשכאן יש לנו דלת יציאה בחירום, או אם יש הפסקת חשמל או משהו. אז יציאה דרך המדרגות. פה הול לכיוון החדרי שינה, שזה חדר אחד. אוקיי. זה החדר השני. ממול. חדר שלישי, שזה הממ"ד. וזה החדר הנוסף, שזה חדר הורים, עם חלון שנשקף לכיוון הר הזיתים, הר הצופים, ומקלחת צמודה. יחידת הורים. ביציאה מהחדר ההורים ישנו, בכיוון הסלון, ישנו גם חדר שירותים, ומקלחת. לא... זהו, זאת הדירה. כשרוצים לצאת מהדירה, החוצה, יש לנו דלת יציאה פה, פותחים אותה, מזמינים את המעלית, והמעלית מגיעה לקומה.